השם של המסר היום זה האם אתה מוכן להיות החמור של ישוע. The name of the message today is are you ready to be Yeshua's donkey? עוד מעט גוסטבו יתרגם לכם את זה לספרדית, תוכלו לצחוק גם אתם. Gustavo will translate it to Spanish pretty soon and they'll get to laugh too. במתי נפתח במתי פרק 21. We'll open to Matthew chapter 21. פסוקים 1 עד 17 אני אקריא בעברית בלבד. Read verses 1 through 17 in Hebrew only. עוד פעם, מתי 21:1-17. Again, it's מקווה שגוסטבו כבר נמצא שם. Matthew 21, verses 1 to 17. בהר הזיתים, וישלח ישוע שניים מן התלמידים. ויאמר עליהם, לכו אל הכפר אשר ממולכם, שם תמצאו אתון אסורה ועיר אימה. התירו אותם והביאו אליי. וכי יאמר איש עליכם דבר, ואמרתם, האדון צריך להם, וברגע ישלכם. וכל זאת הייתה למלות הנאמר ביד הנביא לאמור, אמרו לבת ציון, הנה מלכך יבוא לך אני ורוכב על חמור ועל עיר בן אתונות. וילכו התלמידים ויעשו כאשר ציווה אותם ישוע. ויביאו את האתון ואת העיר, וישימו עליהם את בגדיהם וירכיבוהו עליהם. ורוב ההמון פרסו את בגדיהם על הדרך, ואחרים כרתו ענפי עצים והשתחום על הדרך. והמון העם ההולכים לפניו ואחריו קראו לאמור, הושענה לבן דוד. ברוך הבא בשם אדוני, הושענה במרומים. ויהי בבואו ירושלים ותהום כל העיר לאמור, מי הוא זה? ויאמרו המוני העם, זהו הנביא ישוע מנצרת אשר בגליל. ויבוא ישוע אל מקדש האלוהים, ויגרש משם את כל המוכרים והקונים במקדש, ויהפוך את שולחנות השולחנים, ושבות מוכרי היונים, ויאמר עליהם, אין כתוב כי ביתי בית תפילה יקרא, ואתם שמתם אותו למערת פריצים. ויקשו אליו עברים ופסחים במקדש, וירפאם. ויהי כראות הכהנים הגדולים והסופרים את הנפלאות אשר עשה ואת הילדים צועקים במקדש ואומרים הושענה לבן דוד ויחר להם. ויאמרו אליו השומע אתה את אשר אלו אומרים? ויאמר ישוע להם כן אחי קרוא לא קראתם מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. ויעזבם ויצא מחוץ לעיר אל בית עיני וילן שם. בסיפור הזה יש לנו מספר פלאים. In this story we have a number of wonders. ישוע מתקרב, עולה לירושלים, הוא עבר דרך יריחו לפני כן, הוא נמצא עכשיו, מגיע להר הזיתים בירושלים. Yeshua is approaching Jerusalem, he's passed through already Jericho, and he's getting close to the Mount of Olives near Jerusalem. ומי שמכיר שם את הר הזיתים, אז יש שם את היישובים התנכיים האלה ששמותיהם מוזכרים פה. And those of us who know the Mount of Olives, we know that there are those villages from the Bible times that their names are mentioned here. כמו בית פגי. Like Bethphage. ויש ודיות, יש קצת עליות ומורדות, ואין קו ראייה, לא רואים ממקום אחד את המקום האחר. You know, there's hills and valleys, and you have a straight line view from one place to the other. וישוע, בלי שהוא רואה את השטח שלפניו, את הכפר הבא, הוא שולח שניים מהתלמידים שלו, ונותן להם פרטים מדויקים. And Yeshua, without being able to see the village that's opposite him, he sends two of his disciples and he gives them exact details. לכו לכפר שממולכם. Go to the village opposite you. שם תמצאו אתון אסורה ועיר אימה. There you will find a donkey tied there and a colt with her. הוא לא אומר להם, תסתכלו לשם, אתם רואים שם, ליד הדרך, מצד שמאל, מצד ימין, שם אתם רואים את החמור, את זה תביאו לי, לא אומר ככה. He didn't say it like this. Look, do you see over there? Do you see that donkey tied up there? That's where you'll find it. There it is. You can see it. He didn't say it that way. הוא שולח אותם בלי לראות. He sends them without seeing. והוא אומר, תתירו אותם. And he says that you will untie them. בלי לבקש רשות, סתם ככה, ללכת, לקחת. Without asking permission to go and take it. ואם ישאל אתכם, and if they will ask you, מה אתם עושים? תגידו, אדון צריך להם, והוא ישלח. Tell them, the Lord has needed them, and he will send them right away. כל זה כמובן, ישוע פה מתגלה. כנביא יש לו אינפורמציה שאין
לאדם רגיל. Here we can see Yeshua is a prophet. He has information that a normal person doesn't have. וכל מה שהוא אומר להם אכן מתרחש. And all that he told them is exactly what happened. ישוע אומר במקום אחר, אני עושה רק את מה שאבי שבשמיים מראה לי. Yeshua in another place he says, I do only what I see my father in heaven doing. הוא ידע, הוא ראה, וכמו שהיום שמענו עדות, כן, אני ראיתי חלום של אחינו ליעד, או חזון, וכאילו משהו שהולך לקרות ואלוהים מגלה לו. You know, like we heard in the testimony today from Liad that he saw in a vision, he had received a word, and what he saw was what was going to happen. Yeshua lo rak ben adam, u lo rak navi, u gam ben Elohim. Yeshua is not only a man, he's not only a prophet, he's also the son of God. Aval me'aver leze, kol ha'sipur haze hu od chizuk ve'ochacha ve'siman she'Elohim noten. But this whole story is really just another strengthening and proof that God has given. על הזהות שהייתה נסתרת מעיני העם, על הזהות של ישוע. About Yeshua's identity, that it was hidden from the people. כמלך. As the king. כל הסיטואציה הזו מצביעה על זה שהוא המלך, המלך המשיח. This situation points at him being the Messiah, the king. זה התגשמות של נבואה שניתנה בערך 500 שנה קודם לכן. It's a fulfillment of a prophecy that had been given some 500 years beforehand. על ידי הנביא זכריה. Through the prophet Zechariah. שניבא בזמן שיבת ציון. That prophesied during the time of the return to Zion. זכריה פרק 9 פסוק 9. Zechariah chapter 9 verse 9. וכתוב גילי מאוד בת ציון, הרי בת ירושלים. הנה מלכך יבוא לך צדיק ונושהו, אני ורוכב על חמור ועל עיר בן אתונות. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout in triumph, O daughter of Jerusalem. Behold, your king is coming to you. He is just and endowed with salvation, humble and mounted on a donkey, even on a colt, the foal of a donkey. אז הנביא זכריה מנבא פה מספר דברים שהם יוצאי דופן. So Zechariah the prophet here prophesies a number of exceptional things. מלך, a king, מלך צדיק. A just king. זה דבר לא מובן מאליו, מלך צדיק. That's something that you don't take for granted, a just king. רוב המלכים של ישראל ושל יהודה היו רחוקים מלהיות צדיקים. Most of the kings of Israel and Judah were far from being just. בגלל זה שתי המלכויות יצאו לגלות. And because of this, these two kingdoms went off into exile. אז מלך צדיק. So a just king. נושהו. Say with salvation, endowed with salvation. כן. ישוע בא להושיע. Yeshua came to save. אבל מעבר לזה רכוב על חמור. But beyond this, riding on a donkey. איזה מלך בא רכוב על חמור? What kind of a king comes riding on a donkey? אבל ומלך אני. A humble king. כן. וכל זה בהקשר של שמחה. גילי מאוד בת ציון. All of this is connected with rejoicing. Shout in triumph, O daughter of Jerusalem. אפשר להגיד ש ישוע בטח קרא, כאילו אלה שלא מאמינים יכולים להגיד ישוע קרא את הנבואה הזאת ורצה להציג את עצמו כמלך אז הוא לקח חמור. You know, those who aren't believers, they could say, claim that Yeshua read this verse and then so then he came to make kind of a show of himself as the king, so he came on a donkey. אז אני מזמין כל אחד כזה לקחת חמור. So I invite everyone like that to go and take a donkey. וללכת מהר הזיתים לכיוון ירושלים. And to go from the Mount of Olives to the direction of Jerusalem. ונראה כמה אנשים ישמחו על זה. And see how many people will be happy about that. כמה אנשים יגילו ויצעקו הושענה ויזרקו את הבגדים שלהם על ה... How many people will rejoice and say Hosanna and will throw their clothes on their ground. בקיצור, ישוע לא שלט בכל הדברים האלה, זאת אומרת, זה בא מן השמיים. You know, Yeshua didn't control all of these things. It came from heaven. זה היה תוכנית אלוהים. It was the plan of God. ישוע לא רק היה סתם בן אדם, אף בן אדם לא יכול לשלוט, הוא היה אלוהים. Yeshua wasn't just a man. A man cannot rule over this, but he was God. אלוהים שבא בבשר. God who came in the flesh. אבל יש לנו את כל הדברים האחרים, הסימנים הנוספים. But we have all of the other things, the additional signs. כן, שמוכיחים את ה... זהות של ישוע. That prove Yeshua's identity. החל מהזמן שהוא היה צריך להופיע. Beginning with the time that he was supposed to come. דניאל הנביא, פרק 9, מנבא את הזמן שהמשיח יבוא. Daniel the prophet, in chapter 9, prophesies about the time that the Messiah would come. השבט שממנו הוא נולד. And the tribe that he would come from.
be born into. הברכה של יעקב ליהודה. The blessing of Jacob to Judah. בבראשית ממת 49. In Genesis chapter 49. פסוק 10. Verse 10. שממנו מיהודה יבוא אחד שכל העמים יקנו לו. That from Judah would come the one that all of the nations would be jealous for. עד אשר יבוא שילו ממנו אליו יקחת עמים. And until the time of Shiloh would come. בוא נקריא את זה בדיוק, ממתת, אני אקריא את זה. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו עד כי יבוא שילו ולא יקחת עמים. איזה פסוק? 10. פרק 49 בבראשית, פסוק 10. Genesis 42:10. No, 49:10, סליחה. כן, 49. מה אמרתי? אני אמרתי. אמרתי בסדר. 49, פסוק 10. And the scepter will not depart from Judah, nor the ruler's staff from between his feet, until Shiloh comes, and to him shall be the obedience of the peoples. אז הוא בא בזמן הנכון. So he came at the right time. הוא נולד לשבט הנכון. He was born to the correct tribe. בשמואל ב' פסוק פרק ז' In 2 Samuel chapter 7 פסוקים 12-17 יש לנו את הנבואה שדוד קיבל. We then in that chapter 7 we have the, from the verses 12 to 17 okay. The verses that the prophecy that Daniel received שדוד קיבל שהוא יבוא מביתו. That he would come from his house. הוא בא מהמשפחה הנכונה. He came from the correct family. מיכה הנביא פרק 5 פסוק 1 מנבא את המקום שהוא יוולד ואתה בית לחם אפרתה צעיר להיות באלפי יהודה ממך יצא להיות מושל בישראל ומוצאותיו מקדם מימי עולם. Micah chapter 5 verse 1 is the prophecy about him coming from ancient of times being the ancient of days. ועד למותו של ישוע. And until his death the death of Yeshua. ישעיהו נון ג' Isaiah ועוד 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 ועוד. And more, פאזל גדול. It's a big puzzle. של הרבה רסיסי נבואות. And a lot of pieces of prophecies. המון פרטים. Many details. שפזורים בכל התנ"ך. That are scattered throughout the whole Bible. עשרות מהם. There's many of them, tens of them. וכשהכל מתחבר. And when it all comes together. מקבלים את התמונה של ישוע. You get the picture of Yeshua. אני אומר את המסר הזה. כי אני לא יודע מי ישמע אותו. I'm saying this message because I don't know who's going to hear it. עם ישראל. The people of Israel. ישוע הוא המשיח שלנו. Yeshua is our Messiah. הוא המלך שלנו. He is our king. אנחנו מחכים לו. We are waiting for him. זה המלך האמיתי. That's the real king. ולא איזשהו רבי כזה או אחר. And not some rabbi. ישוע. Yeshua. הוא היחידי שמילא את כל ההבטחות של התנ"ך. He is the only one who fulfilled all of these prophecies of the Bible, promises די of scripture. די לנו להילחם נגדו. It's enough for us. Stop fighting against him. עד מתי נעמוד נגד אלוהינו? How much longer we continue to oppose our God? עד מתי נסרב לקבל את התוכנית שלו עבורנו? How much longer will we continue to refuse to receive his plan for us? עד מתי נקשה את ליבנו? How much longer will we continue to harden our heart? עד מתי נבחר להאמין ללימודי אנשים ולדעת במקום להאמין לאלוהי אברהם, יצחק ויעקב? How much longer will we choose to believe the teachings of men and instead of the God of Abraham, Isaac and Jacob? ישוע הוא המשיח. Yeshua is the Messiah. ובמתי 21 אנחנו חוזרים לפרק שלנו, מתי כ"א. And if we go back to Matthew 21, we go back to our chapter. פסוק 9. Verse 9. כתוב, והמון העם ההולכים לפניו ואחריו קראו לאמור, הושענה לבן דוד, ברוך הבא בשם אדוני, הושענה במרומים. And the crowds were going ahead of him, and those who followed were shouting, Hosanna to the son of David, blessed is he who comes in the name of the Lord, Hosanna in the highest. זו הייתה התגשמות של נבואה אחרת. That was the fulfillment of another prophecy. התהילים נכתבו ברוח הקודש. The Psalms were written by the Holy Spirit. וזה לא רק סתם שירה או לא יודע מה. And it's not just a song or something. מסתבר שזה דבר נבואי. It turns out that it's a word of prophecy. במזמור קי"ח שזה 118. In Psalm 118. פסוקים 25 ו-26. Verses 25 and 26. יש לנו את המילים שאותם המונים קראו לישוע. These same words that those crowds shouted to Yeshua. הם לוקחים מהמזמור הזה. They come from this psalm. עוד פעם, תהילים 118. Psalm 118. פסוקים 25, 26. Verses 25 and 26.
אני אפילו יתחיל מ-24, אני הולך פסוק אחד אחור. We'll begin with verse 24. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אנה אדוני הושיע נא. אנה אדוני הצליח נא. ברוך הבא בשם אדוני. ברכנוכם מבית אדוני. This is the day which the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. O Lord, do save, we beseech you. O Lord, we beseech you. Do send prosperity. Blessed is the one who comes in the name of the Lord. We have blessed you from the house of the Lord. אז הייתה שמחה בעם. So there was a great rejoicing in the people. וזה בדיוק מה שהם קראו. אנה אדוני הושיע נא. And that's exactly what they called to the Lord. Lord, we beseech you, save us. וזה בדיוק מה שישוע בא לעשות. And that's exactly what Yeshua came to do. בא למות כקורבן. He came to die as a sacrifice. כדי להושיע אותנו. In order to save us. לא מהרומאים. Not from the Romans. אלא מאויב הרבה יותר חמור. But from a much more serious enemy. מהשטן. From Satan. מאש גיהנום נצחית. From the eternal flames of hell. לא שיע כל אחד ואחד, לא רק את העם באופן כללי כקבוצה. To save each and every one, not just the people as a group. אלא כל אדם באופן אישי. But rather each person individually. אני שמח שיש לנו אלוהים שאכפת לו ממני באופן אישי. I'm happy that I have a God who cares about me personally. שאני בשבילו לא רק איזה מספר. That I'm for him not just some kind of a number. ברישום של האוכלוסין. In the population registry של מדינת ישראל. Of the state of Israel. שהוא רק סופר עמים ורק קבוצות. That he only counts nations and groups. אני שמח שיש לי אלוהים שבא להושיע אותי באופן אישי. I'm happy that I have a God who came to save me personally. וגם את עם ישראל. And also the people of Israel. הוא עוד יושיע אותנו. He will yet save us. גם מהאויבים הפיזיים שלנו. Also from our physical enemies. הוא יושיע אותנו מגוג ומגוג כשזה יבוא. He will save us from Gog and Magog when that comes. והוא יושיע אותנו מצר המשיח כשזה יבוא. And he will save us from the Antichrist when he will come. והוא הציל אותנו בהיסטוריה המודרנית שלנו. And he also rescued us in our modern history. הוא הציל אותנו במלחמת יום הכיפורים. He saved us during the Yom Kippur War. 1973. 1973. He thought that was it. It was the end. אמר לגולדה מאיר, תכיני את נשק יום הדין. He told Golda Meir, get the atomic weapons ready. כן. אבל אלוהים הציל אותנו. But God rescued us. ובכל המלחמות, מלחמת השחרור שהייתה עוד הרבה יותר נס הכי גדול. In all of those wars, in the war of independence, it was the greatest miracle. במלחמת ששת הימים, הניצחון המזהיר שנתן לנו ועוד ועוד. And in the six-day war and the victory that he gave us and more and more and more. הוא עזר לנו. He helped us. והוא עוד יציל אותנו גם בעתיד. He will also rescue us in the future. הושיע נא, הוא בא להושיע את העם. Save us. He came to save the people. אז ההמונים זעקו את זה. So the crowds shouted this. ההמונים העידו. The crowds testified to this. ודווקא הכהנים הגדולים. And just the high priest and the high priest דווקא הסופרים and the scribes but the high priest and the scribes הם לא הבינו they didn't understand הם לא רצו להבין they didn't want to understand הם כעסו they were angry הם קינאו they were jealous הם קינאו בניסים שישוע עושה they were jealous of the miracles that Yeshua was doing האנשים שרצים אחריו ומאמינים בו and the people were following after him and believing him הם קיללו they cursed כתוב בבשורת יוחנן שהם קיללו את העם it says in the gospel of John they cursed the people ארורים הם הכתוב שהם אמרו על ההמונים שהאמינו בישוע it says that they said let them be cursed those people who believed in Yeshua הם אלה שזממו לרצוח את ישוע those are the people who planned to murder Yeshua. הם חיפשו עדויות שקר. They looked for false testimony. עדי שקר שבאו לפני הסנהדרין להעיד נגד ישוע. False witnesses who would come and testify before the Sanhedrin against Yeshua. הם שילמו שוחד ליהודה ישקריות הבוגד. They paid a bribe to Judas Iscariot who betrayed Yeshua. הם גזרו גזר דין מוות על מבחינתם אדם צדיק. And they also were the ones who then sentenced a righteous man to death. Yeshua. אבל ההמונים, but the crowds, הפשוטים, the simple people, הלא מלומדים, the untaught, אלוהים דווקא משתמש בהם, God exactly uses them, והם מעידים נכון, and they testify correctly, ואז אלוהים לוקח את הילדים, and then God takes the children. בוא נסתכל עוד פעם, מתי 21, פסוקים 15-16. Let's look at Matthew 21, verses 15 and 16. ויהי כראות הכהנים הגדולים והסופרים את הנפלאות אשר עשה ואת הילדים הצועקים במקדש ואומרים הושענה לבן דוד ואיחר להם
ויאמרו אליו, השומע אתה את אשר אלה אומרים? ויאמר ישוע להם, אחי קרוא לא קראתם, מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. But when the chief priests and the scribes saw the wonderful things that he had done, and the children who were shouting in the temple, Hosanna to the Son of David, they became indignant. And they said to him, do you hear what these children are saying? And Yeshua said to them, yes, have you never read? Out of the mouth of infants and nursing babies, you have prepared praise for yourself. Elohim ishtamesh beyeladim. God used children. Im agdolim lo mukhanim. If the older ones weren't ready. Im amanigim lo mukhanim. If the leaders weren't ready. Elohim ishtamesh beyeladim. God would use children. Ze ma'aliv, ze mekomem, aval That's insulting. But you can't stop God. זה לקוח ממזמור פרק 8 פרק ח' פסוק 3 That comes from Psalm chapter 4 is it פסוק chapter 8 chapter 8 is it מזמור פרק 8 פסוק 3 אוקיי מזמור ח' פסוק 3 מפי עוללים ויונקים יסד את העוז למען שורריך להשבית אויב ומתנקם It's probably verse 2 in English Yeah Chapter 8. Yeah, verse 2 in English. From the mouth of infants and nursing babes, you have established strength because of your adversaries to make the enemy and the revengeful cease. Cease. כן? תראו, ההכרזה הזאת של הילדים הקטנים האלה. This declaration of these small children. מלאת עוצמה. Is full of power. והיא בעצם משתיקה, סותמת את הפה לכוחות החושך. And it shuts the mouths of the powers of darkness. כל האויבים, כל המתנקמים. All of those enemies, those who rise up against. אתם יודעים, המלחמה שלנו היא לא נגד בשר ודם, אלא נגד שרים ושליטים בחשכת המרומים. You know, our battle is not against flesh and blood, but against all the powers and principalities in the darkness. והנשק הוא לא נשק של טילים וטנקים וחרבות ואני לא יודע מה. And our weapons are not rockets and tanks and swords and all kinds of things like that. דבר אדוני זה חרב הרוח. The word of God is the sword of the spirit. אלוהים משתמש בקטנים האלה. God used these little ones. והם עומדים בהסכמה עם התוכנית שלו. And they stand in agreement with his plan. והם מכים בחרב. And they strike with the sword. חרב רוח. The sword of the spirit. והם מכריזים. And they declare. לפני בני אדם. Before people. לפני השמיים. Before heaven. זהו המשיח. This is the Messiah. בן דוד, הושענה לבן דוד. The son of David. Hosanna to the son of David. זו האמת. That's the truth. ואנחנו יכולים לתאר לעצמנו את הפאניקה בכוחות החושך, בין כוחות החושך. We can imagine ourselves the panic that there was among the forces of darkness. השטן שרואה את ישוע מתקרב עכשיו. Satan who sees Yeshua drawing near now. לשיא. To the peak. של למלא תוכנית אלוהים. Of fulfilling God's plan. והוא חושב, מה עוד אני יכול לעשות כדי לשבור אותו? And he thinks, what else can I do to break him? איך אני יכול לעצור אותו? How can I stop him? יותר מאוחר, ממש זמן קצר אחרי זה, בגת שמנה, השטן מגייס את כל מה שיש לו. Later on, at a later stage in the Garden of Gethsemane, Satan gathered together all that he had. כל רוחות של פחד וספק, ואני לא יודע מה, כל מה שהיה לו. All that he had, all the spirits of fear and of doubt. ישוע אומר, נפשי מרה לי עד מוות. Yeshua said, my soul is bitter till death. הוא מתפלל שמה. He prayed there. הוא מפחד. He's afraid. הוא בן אדם, הוא מרגיש את זה לגמרי, כמונו. He's human. He felt it completely, just like we do. הוא מזיע דם. He's sweating blood. שזה מדבר על הלחץ הקיצוני באופן פיזיולוגי שהוא היה בו. That speaks about the external pressure that he was under physiologically. אבל הוא ניצח. But he overcame. הוא ניצח עבורנו. He overcame for us. אותם ילדים שצעקו הושענה. Those same children who shouted Hosanna. אותם המונים שצעקו הושענה. Those same crowds that shouted Hosanna. ישוע הושיענה. Yeshua saved them. הוא הושיע את כולנו. He saved all of us. כל מי שרוצה להאמין בו. All who want to believe in him. ותודה לאל, לא רק אנחנו עם ישראל, אלא כל העמים. And thank God, that's not only us, the people of Israel, but of all the nations. אז ההמונים העידו. So the crowds testified. הילדים העידו. The children testified. בלוקס פרק 19. In Luke chapter 19. יש לנו את אותו סיפור. We have the same story. בוא נפנה רגע ללוקס פרק 19. Let's open for a moment to Luke 19. אתם יודעים, הסיפור הזה מופיע לנו בכל הבשורות. You know, this story appears in all the Gospels. וב-19, פרק 19, פסוק 40. And in 19, verse 40. אני אתחיל מ-37. Start from 37.
ויקרב אל מורד הר הזיתים, ויחלו כל המון התלמידים לשבח את האלוהים בשמחה ובקול גדול על כל הגבורות אשר ראו לאמור, ברוך המלך הבא בשם אדוני, שלום בשמיים וכבוד במרומים. ומקצת הפרושים אשר בתוך העם אמרו אליו, רבי, גער בתלמידיך. ויען ויאמר, אני אומר לכם, כי אם יחשו אלה, תזעקנה האבנים. אם אלה לא יצעקו, האבנים יצעקו. If these won't shout, then the stones will cry out. אתם יודעים, אלוהים משתמש בקן קרול להתחיל את החברה הזאת, את מגה וויס. You know, God used Ken Kroll to begin that company, Mega Voice. אותם מכשירים שמקליטים עליהם את דבר אלוהים. Those same instruments that they use to record the word of God. בהמון המון שפות שונות שאין בהם את דבר אדוני הכתוב. And in many, many different languages that don't have the written word of God. וחלק מהרכיבים שם שבפנים, המרכיב שמהם הם עשויים, זה בעצם חול. And some of the ingredients that these things are made out of, some of the parts, some of them are made of sand. כן, אני זוכר את כן מדבר על זה שהתגשמות של הנבואה הזאת. I remember Ken speaking about that. It's a fulfillment of this prophecy. ישוע אומר, האבנים ידברו. Yeshua said, the stones will cry out. ובתוך המכשיר הזה יש לכם גרגירי חול, אבנים שמדברות ומכריזות את ישוע. And inside this instrument, you've got stones, you've got grains of sand that speak about Yeshua. אז, אבל המסר שלנו היום, but our message today, אלוהים משתמש בכל מיני דרכים להביא את הבשורה שלו. God uses all kinds of ways to bring his gospel. ולא רק המונים, פשוטים, not just simple crowds, ילדים, children, אבנים, stones, גם בעלי חיים, also animals. אנחנו זוכרים את הסיפור של האתון של בלעם. We remember the story of Balaam's donkey. לא שהיא דיברה על המשיח, not that she spoke about the Messiah, אבל שאלוהים משתמש בה כדי לדבר. But God used it to speak. כן, זוכרים את הסיפור במדבר פרק 22? We remember the story in the book of Numbers chapter 22. פסוקים 28 עד 31, זה לא ארוך, אז אולי אני אקריא את זה. Verse 28 to 31, it's not long, we'll read it. במדבר כף בית. Numbers 22. פסוקים 28 עד 31. Verse 28 to 31. הרקע לזה זה בלעם שנזכר על ידי בלק כדי לקלל את ישראל. So the background of the story is Balak, who brings Balaam here to curse Israel. והוא נמצא בדרכו, ואלוהים שולח, אלוהים מזהיר אותו. And he's on his way and God is warning him. לא לקלל את העם, אלא לברך אותו. Not to curse the people, but rather bless. ואנחנו קוראים, בדרך עכשיו פתאום האתון מתחילה להשתולל, להשתגע. And on the way, the donkey begins to go out of the way. היא מסרבת להתקדם. And refuses to go forward. ובלעם מכה אותה ומכה אותה והוא יוצא מדעתו. And Balaam then hits the donkey and hits her. ואלוהים פותח את הפה של האתון. Then the Lord opens the mouth of the donkey. אז אני מקריא. And I'm reading. ויפתח אדוני את פי האתון ותאמר לבלעם, זה פסוק 28. From verse 28. מה עשיתי לך? כי הכיתני זה שלוש רגלים. ויאמר בלעם, שימו לב לכעס שלו, ויאמר בלעם לאדון, כי התעללת בי. לו יש חרב בידי, כי אתה הרגתיך. ותאמר האתון אל בלעם, יש לה יותר שכל ממנו. הלא אנוכי אתונך אשר רכבת עליי מעודיך עד היום הזה. אז כן, הסכנתי לעשות לך כה? ויאמר לא. כאילו, תחשוב קצת. עשיתי לך אי פעם כזה דבר? אומר לה לא. ויגל אדוני את עיני בלעם, ויער את מלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו. ויקוד וישתחו לאפיו. אז, כשהוא היה מספיק טיפש לרצות לקלל את עם ישראל, when he was stupid enough to want to curse the people of Israel, ואלוהים ראה את המחשבות שלו, and God saw his thoughts, ואלוהים דואג לשלוח את המלאך הזה, and then God made sure to send that angel. אבל כדי לבייש אותו, but in order to shame him, אלוהים מדבר דרך האתון. God speaks through a donkey. אם אתה לא מוכן לשמוע, if you're not בלעם, ready,
Bilam, if you're not ready to listen, האדם המכובד, the honored man, respected man, שמוכר בכל מקום, that's known everywhere, שאפילו מלכים מוכנים לשלם כל כך הרבה כסף כדי לסחור את שירותיך, so that even kings are ready to pay so much money just to rent your services. אם אתה לא מוכן, אם אתה הולך במרד, and if you're not ready, if you are going in rebellion, אני אדבר אליך דרך החמור הזה. I'll speak to you through this donkey. אלוהים משתמש בדג, God used a fish, לבלוע את יונה, to swallow Jonah, ולקחת אותו לאן שיונה לא רצה ללכת, and to take Jonah to where he did not want to go, להקיא אותו בחוף, and to spit him up on the shore. ואלוהים משתמש גם בפרות, and God also used cows. מתי אלוהים משתמש בפרות? When did God use cows? זה בסיפור של הפלישתים. That's in the story of the Philistines. אחרי שהם לקחו בשבי את ארון הברית. After they had taken captive the Ark of the Covenant. בשמואל א', בואו נפנה רגע לשמואל א'. Let's open to Samuel 1, 1 Samuel. שמואל א', פרק 6. 1 Samuel chapter 6. זוכרים שני הבנים של אלי ואלי שמתים אז, וארון הברית נופל, ארון הברית נופל בידי הפלישתים. You remember the two sons of Eli, they had died, and Eli had died, and the Ark of the Covenant was taken captive by the Philistines. כל זה בגלל החטא שהיה בעם. All of this because of the sin that was in the people. וכל עוד ארון הברית נמצא אצל הפלישתים, אלוהים מעניש את הפלישתים בכל מיני מחלות וכל מיני דברים. And as long as the ark was with the Philistines, God punished the Philistines with all kinds of sicknesses and things. והם מעבירים את הארון מעיר אחת לעיר אחרת. And they passed the ark from one city to the next. ובכל עיר שהארון מגיע, אז מגיעים יחד איתו הקללות. And in every city where the ark came, then the curses came together with it. עד שבסוף נופל להם האסימון. And until suddenly the light comes on. והם מחליטים שצריך לשלוח אותו מפה. And then they decide they need to send it away from here. אתם יודעים, זה נכון ברמה של עמים. You know, that's correct in the level of nations. שהם מקשים את ליבם. When they harden their hearts. אנחנו רואים את זה היום בעולם מסביבנו. We see it today in the world around us. כולם נגד ישראל. They're all against Israel. אוקיי, גם הידידים שלנו נגדנו. Even our friends are against us. כל מי שכופה עלינו לחלק את המדינה הפצפונת הזאת. Everyone who tries to force us to divide this little country. ולהקים בתוכנו מדינת טרור אסלאמית. And to raise up within us, a terrorist Islamic country. כל מי שדוחק בנו לעשות את זה. Everyone who pushes us to do this. איננו ידיד. He is not a friend. ולא משנה כמה אומר אני ידיד שלכם. It doesn't matter how much he says I'm your friend. זה מניפולציה. That's manipulation. זה פשוט מניפולציה. It's simply manipulation. ואם אתם מסתכלים על זה דרך המשקפיים האלה, אז אתם תבינו שהעולם, כאילו, כשיש הצבעות באום, אז מי באמת עומד איתנו, אני לא יודע אם אפשר, אם צריך את כל הידיים, את כל האצבעות של יד אחת. If you look at the votes in the UN, I don't even know if you can come up with a handful of people who, nations that vote for us in the UN. כולם יגידו שתי מדינות לשני עמים וכל הסיפור הזה. Maybe there's two nations, they would say two nations and two states to the two peoples, and that whole story. העמים ראש פרק. לא בטון, ראש פלדה קשה יש להם. The nations have a steel head, not a cement head, a steel head. הם לא מבינים מול מי הם עומדים. They don't understand who they're facing. הם עומדים נגד אלוהים. They're standing against God. פשוט מדהים. It's astonishing. אני שומע עכשיו הטרור, איך שהוא הולך ומתפשט בכל מקום. I hear how the terror is spreading to every place. נשיא מצרים החדש מדבר עם מי זה היה? עם המלך של ערב הסעודית, אני חושב, השבוע זה היה, והם מדברים שאנחנו צריכים לעמוד נגד הטרור. The new president of Egypt spoke this week with the king of Saudi Arabia, and they talked about how they need together to stand against terror. Saudi Arabia, כן, ערב הסעודית, משם יצא בן לאדן. So from Saudi Arabia, that's where בן לאדן came from. הארכי-טרוריסט. Super terrorist. עכשיו הכל חוזר כמו בומרנג לכולם. So the things are all coming back like a boomerang on everybody. ותחכו כמה טרור עוד יהיה באירופה. And just wait, how much terror there'll be in Europe. וארצות הברית חטפה טרור. The United States has gotten terrorist attacks. ורוסיה חטפה טרור. And Russia has gotten terrorist attacks. יש טרור בכל העולם. There's terror in the whole world. אבל כשאנחנו התמודדנו עם טרור, כולם האשימו אותנו. But when we dealt with terror, everyone accused us. אנחנו הרעים.
We're the bad guys. כשאנחנו מתגוננים, מאשימים אותנו. When we protect ourselves, they accuse us. עכשיו כל העמים יקבלו את זה. Now all the nations will get it back. בוא נראה מה הם יעשו. Let's see what they'll do. אבל הנקודה היא, the point is, שהראש שלהם קשה. When their head is hard. ואם הראש קשה, אלוהים יש לו דרך קשה לטפל. וראש קשה. When the head is hard, then God has a hard way to deal with that hard head. בין אם זה בחיים הפרטיים שלנו, בין אם זה עמים ולאומים. Whether it's in our personal lives or whether it's among nations and states. לא כדאי להיות עקשנים עם אלוהים. It's not worth it to be stubborn with God. אנחנו צריכים לב רך. We need a soft heart. רך לאלוהים. Soft heart to God. קשה נגד השטן. And hard towards Satan. קשה כנגד החטא. Hard against sin. אבל לפני אלוהים רך. But soft before God. אלוהים, מה אתה רוצה לדבר אליי? God, what do you want to say to me? אני לא רוצה להיות עקשן. I don't want to be stubborn. אז האתון דיברה. So that donkey spoke. והפרות של הפלישתים. And the cows of the Philistines. לא, הפלישתים האלה היו גם כן עם ראש קשה. You know, these Philistines also had a hard head. עד שהם קיבלו מספיק מכות שהראש התרכך. Until they got enough blows, until their head got soft. ואז כתוב לנו בשמואל א' פרק 6. And it's written for us in 1 Samuel chapter 6. פסוקים 7 עד 12. Verses 7 to 12. הם אמרו כזה דבר, ואנחנו מתמקדים עכשיו בעניין של הפרות. So we're focusing now on the story of the cows. הם רצו לשים סימן, לראות שזה אכן אלוהים. They wanted to put out a sign to see that it really was God. ואתה קחו ועשו עגלה חדשה אחת ושתי פרות עלות. שתי פרות שלא נרתמו לעבודה. שתי פרות עלות אשר לא עלה עליהם הול. ואסרתם את הפרות בעגלה ואשיבותם בניהם מאחריהם הביתה. ולקחתם את ארון אדוני ונתתם אותו אל העגלה ואת כלי הזהב אשר אשיבותם לו אשם תשימו בארגז מצידו ושילחתם אותו והלך. וראיתם, אם דרך גבולו יעלה בית שמש, הוא עשה לנו את הרעה הגדולה הזאת. ואם לא, וידענו כי לא ידו נגעה בנו, מקרה הוא היה לנו. ויעשו אנשים כן, ויקחו שתי פרות עלות, ויעשרו בעגלה ואת בניהם קלו בבית. וישימו את ארון אדוני על העגלה ואת הארגז ואת עכברי הזהב ואת צלמי תחוריהם. וישרנה הפרות בדרך על דרך בית שמש, במסילה אחת הלכו, הלוך וגעו, ולא שרו ימין ושמאל, ושרני פלישתים הולכים אחריהם עד גבול בית שמש. קראתי עד פסוק 12. אז מה הם עשו? לקחו שתי פרות שלא רגילות להיות רתומות לעגלה, לא שמו עליהם עול בעבר. They took two cows that weren't used to being attached to a cart. They never had a yoke on them. זאת אומרת שהם לא יודעות מה לעשות עם זה, הם אולי התנגדו, לא רוצות את זה, לוקח זמן להרגיל, לאלף אותם לזה. That means that they weren't used to this and they didn't know what to do with it. Maybe they would pull to do different directions. It takes time to train them to do this. אבל בנוסף לזה, But in addition to this, לשתי הפרות האלה יש עגלים. These two cows had calves. הם אימהות. They were mothers. ופרות קשורות לעגלים שלהם. And cows are connected to their calves. הם לא עוזבות אותם. They don't leave them. ביבניאל יש רפת קרוב לבית שלנו. In Yavneel there's a cow shed close to our house. ויש איזה זמן בשנה שלוקחים את העגלים, מרחיקים את העגלים מהפרות. And there's a time in the year when they would take the calves from the cows. ואז אתם שומעים את הפרות גואות ובוכות במשך אני לא יודע מה, יום, יומיים, אני כבר לא זוכר בדיוק, אבל הן גואות, גואות. So then you hear the cows mooing and mooing and lowing and they're weeping for their calves, for a deer too. באופן טבעי, אם הפרה תישאר עם העגל שלה. Naturally, a mother cow will stay with her calf. עכשיו קשרו את העגלים בבית. So they tied up the calves at home. ושחררו את הפרות האלה. And they released these cows. מה הם יעשו? What are they going to do? הם לא רגילות לעול. They're not used to a yoke. הבן שלהם, העגל שלהם בבית, קשור. Their calf is tied up at home. האם הם יתחילו ללכת כנגד כל הסיכויים בכיוון שהם לא מכירות? Will they begin then walking against every chance in a direction they don't know? כי אלה פרות פלישתיות. Because these are Philistine cows. עכשיו הם נשלחות לבית שמש, לאזור של ישראל. And now they're being sent to Beit Shemesh, which is an area of Israel. האם הם ילכו בדרך לא מוכרת להם? Will they go on a path they don't know? וזה מה שקרה. And that's exactly what happened. תוך כדי זה שהם גואות. Out of this that they're, during this that they're lowing. הם בוכות על העגלים שלהם. And they're weeping over their calves at home. זה נגד הטבע. That is against nature. אבל אלוהים משתמש בפרות האלה. But God used these cows כדי להעביר מסר. In order to bring a message.
ועכשיו אנחנו מגיעים אלינו. And so now we come to us. האם אתה מוכן להיות החמור של ישוע? Are you ready to be Yeshua's donkey? אתם יודעים, קורי טן בום. You know, Corrie Ten Boom. אישה מפורסמת ששרדה את השואה. A famous woman who survived the Holocaust. יצאה בחיים מהמחנה ריכוז שהיא הייתה בו. She came out alive from the concentration camp that she was in. והיא הייתה אישה מאוד מיוחדת שאלוהים משתמש בה להרצות ולדבר על האמונה ועל כל העדות, כל החוויות שלה בהרבה מקומות בעולם. She was a very special woman that God used to speak about her testimony and all the things that she went through and survived and speaking about it in all the world. ואני עכשיו מספר סיפור ששמעתי עליה, אני מקווה שאני מספיק קרוב למדייק מתוך הזיכרון שלי. And I'm going to tell a story now that about something that happened to her and I'm hoping I'm exact enough with the details. אבל באיזשהו שלב שאלו אותה, but at a certain stage they asked her, האם היא לא מרגישה גאווה על איך אלוהים השתמש בה, על הדרך הנפלאה שהוא הציל אותה והשתמש בה וכו'. Does she feel proud about the way that God rescued her and used her and has since then? ואז היא שאלה, האם החמור שהוביל את ישוע לירושלים הרגיש גאווה? Then she asked, well, did the donkey that led Yeshua to Jerusalem feel proud? אני בסך הכל בעצם חמור. I'm just a donkey. שישוע רוכב עליו. Yeshua is riding on it. ככה היא ראתה את עצמה. That's how she saw herself. וככה בעצם גם אנחנו. And that's also the way we are, really. Yeshua קורא לנו ידידיי. Yeshua calls us his friends. הוא קורא לנו הקלה שלו. He calls us his bride. הוא קורא לנו דברים נפלאים. He calls us wonderful things. אנחנו איברי גופו. We are the body, members of his body. אנחנו היכל רוח קודשו. We are the temple of his Holy Spirit. אנחנו אלוהים מדבר אלינו בהרבה אהבה. God speaks about us in a lot of love. אבל האם אני, האם אתה, האם את מוכנים להיות החמור של ישוע? But am I, are we, are you ready to be Yeshua's donkey? שישוע ירכב עלינו. So that Yeshua will ride on us. תן לכם דוגמה מהחיים של פולוס. I'll give an example from Paul's life. פולוס היה מוכן ורצה, ולא רק רצה, עשה את זה בפועל, ביסר את שם ישוע בכל מצב ובכל תנאי. Paul was ready and he did it. He did witness in Yeshua's name in every condition, in every place. ופול הוא שם את עצמו להיות החמור של ישוע. Paul made himself Yeshua's donkey. והוא הוביל את ישוע לתוך ארמון של קיסר ברומא. And he led Yeshua into Caesar's palace. ובשביל להגיע לשם לפני הקיסר, הוא היה צריך להיות אסיר. And in order to get there and stand before Caesar, he had to first be a prisoner. אלוהים תכנן את זה עוד לפני שפולוס נולד, כמובן. God planned it, of course, even before Paul was born. בגלל זה פולוס נולד בעיר טרסוס, מקבל את האזרחות הרומית. And because of this, Paul was born in that city of Tarsus and he received Roman citizenship. מלידה. From birth. וכל זה היה הכנה ליום שיעצרו אותו וישפטו אותו שלא בצדק בירושלים. And all of this was preparation for that day when he would get to Jerusalem and they would arrest him and they would judge him unjustly. ולבסוף אחרי כמה שנים שהוא במעצר הוא קורא את קיסר לדינו. And then after he had been then in prison for some time then he called to Caesar for his judgment. זו הייתה הזכות של כל אזרח רומאי. And that was a right of every Roman citizen. הוא מגיע לרומא. And so he got to Rome. הוא מגיע לבית הקיסר. He got to Caesar's house. פולוס היה החמור שעליו ישוע רכב. Paul was the donkey on which Yeshua rode. הוא היה מוכן להיות האסיר שלו. He was ready to be his prisoner. בשביל להביא אותו לשם. In order to bring him there. ומה איתנו? ומה איתנו? And what about us? האם אנחנו מוכנים להיות החמור שמביא את ישוע לתוך מקום העבודה שלנו? Are we ready to be the donkey that will bring Yeshua into our workplace? או לבית ספר שבו אנחנו לומדים. Or to our school that we learn in. או לשירות הצבאי שלנו. Or to our army service. או לאוניברסיטה. Or university. או לשכונה שלנו. Or to our neighborhood. האם אנחנו מוכנים להיות החמור של ישוע? Are we ready to be Yeshua's donkey? שמוכנים להעיד עליו. Ready to testify concerning him. בחוכמה. In wisdom. אבל להעיד. But to testify. בזמן הנכון. At the right time. לא לזרוק פנינים לחזירים. Don't throw pearls before swine. אבל להעיד. But to testify. להעיד על האמונה שלנו. To testify about our faith. כששואלים אותנו. When they ask us.
ואם אנחנו לא נעיד, אז אלוהים יביא את העדות בצורה אחרת. And if we will not testify, then God will bring the testimony in a different way. אבל זו פריבילגיה. But that's a privilege. זו זכות. It's a privilege. להיות החמור של ישוע. To be Yeshua's donkey. שהוא משתמש בך. And he'll use you. הדבר הכי גרוע שאלוהים יכול להגיד לך. The worst thing that God could say to you. אני לא צריך אותך. I don't need you. אתה מיותר. You're extra. אין לי שום דבר בשבילך לעשות. I have nothing for you to do. אתה לא שווה לכלום. You're not worth anything. תישאר במקום שלך. Stay where you are in your place. אתה יכול להמשיך לנוח. You can keep resting. אני לא... אל תפריע לעצמך. Don't exert yourself. זה הדבר הכי גרוע. That's the worst thing. אבל אלוהים לא אומר לנו את זה. But God doesn't say that to us. אלוהים אומר לנו באפסים פרק ב' פסוק 10. God tells us in Ephesians chapter 2 verse 10. שהוא הכין עבורנו מעשים עוד לפני שהעולם הזה בכלל נברא. That he prepared deeds for us even before this world was created. להתהלך בהם. To walk in them. אפסים פרק ב' פסוק 10. Ephesians 2:10. כי פועל אלוהים אנחנו נבראים במשיח ישוע למעשים טובים. אשר הכין האלוהים מקדם למען נתהלך בהם. For we are his workmanship created in the Messiah Yeshua for good works which God prepared beforehand so that we would walk in them. גם אם זה כרוך בכאב. Even if that means pain. או בהשפלה. Or includes humiliation. להיות אסיר כמו שפולוס היה זה לא היה נעים. To be a prisoner like Paul was not nice. אבל אלוהים השתמש בו. But God used him. המון. A lot. להיות חמור, to be a donkey, לקבל מכות מבלעם, to get blows from בלעם, זה לא נעים. That wasn't nice. אבל הוא החמור היחידי שנכנס להיסטוריה, חוץ מהחמור שישוע רוכב עליו. כמה חמורים היו בהיסטוריה? But he was one of only two, I guess, donkeys that had entered into history. The other one was the one that carried Yeshua. אז הוא קיבל קצת מכות, אבל הוא נכנס לתנך. So he got some blows, but he got into the Bible. כן. היה לו כבוד. He had the honor. אז בקיצור, זה השאלה שאלוהים שם לפנינו. So that's the question that God has placed before us. מה אנחנו עונים לו? What do we answer to him? בוא ניקח זמן של שקט. Let's take some time of quiet. ונענה לאלוהים. And we'll answer to God. כל אחד באופן אישי. Each one individually, personally.